פה איפה ששרוף זה הקלאב קאר של אבא, מהעבודה. והרכב שלנו. שהוא בעצם הספיק להגיע לקלאב קאר, ישב על הקלאב קאר, ופה הוא נרצח. רק ביום ה-86 אמרו לנו שהוא נרצח עוד בקיבוץ ושחטפו את המופע שלו. הוא היה מוגדר נהדר עד אז. זו הפעם הראשונה שהן מוכנות לספר את מה שעברה המשפחה, משפחת וייס הקטנה, באותו בוקר נוראי של השבעה באוקטובר. מה שקרה לאבא אילן שהיה בצוות החירום היישובי ויצא לפתוח את הנשקיה בקיבוץ בערי ונעלם. ורק אחרי שחזרו נוגה בת ה-18 ואימא שירי מהשבי, הצליחו כאן להבין מה עלה בגורלו. ממש פירקו את האבנים משתלבות ומצאו עצם. ועל פי העצם כאילו קבעו מוות. בעצם מצאו גם סרטון. שהוא חטוף? כן. שחוטפים אותו כאילו. מהמצלמות של הקיבוץ או מהמצלמות של המחבלים? לא, ממצלמות בעזה. אנחנו יודעות בוודאות שהוא נרצח פה בקיבוץ ושמפה חטפו אותו. עשו פה, אני לא יודעת מה. זה הממד? כן. כל שרוף. עכשיו, 5 חודשים אחרי, הן מוכנות לספר על החטיפה מהממד בביתן, איך הופרדו נוגה ושירי באימת מוות, ואיך מיטל ומעיין, האחיות הגדולות ששהו בשכונת הצעירים בקיבוץ, ניסו לעזור לאחותן הקטנה שמצאה את עצמה לבד אל מול עשרות מחבלי חמאס. הם מתחילים לראות על הדלת, משהו כמו 40 יריות בערך, עד שהם מצליחים להיכנס. וכל הזמן הזה את ואימא שלך פה, ושומעות את הכל. כן, אנחנו גם רואות את כל השיחות בוואטסאפ וכל הקבוצות של הקיבוץ, ומבינות מה קורה. כשאנשים כותבים, הם שורפים את הבית, הם תוך הבית ומפסיקים לענות. אז אימא אמרה לי, בשנייה שהם נכנסים, תיכנסי מתחת למיטה. כי היא חשבה שהם ייכנסו לחדר, לממד, ויראו בישר, יראו בכל מה שהם רואים. אז נכנסתי מתחת למיטה, הם באו, פתחו את הדלת של הממד עם הקנה של הנשק שלהם. חטפו אותה, אני ראיתי הכל כי הייתי פה. ואחרי שהם מוציאים אותה, גם הכלב יצא ביחד איתה, ואני שמעתי יריות. אז בכלל הייתי בטוחה שהיא כאילו נרצחה, שלא חטפו אותה. ואני יכולה להגיד מהצד של אימא, שהוציאו אותה, והיא ראתה את כל הבתים עולים באש. הייתה בטוחה ש... נוגה חשבה שירו באימא, ואימא חשבה שהיא השאירה את נוגה להישרף בממד. האש שהציתו המחבלים בבית מתפשטת במהרה, נוגה מבינה מהר מאוד שאם תישאר מתחת למיטה תישרף, אבל בחוץ הקיבוץ שורץ מחבלים ואין לאן לברוח. נוגה כותבת לאחיותיה בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית, חטפו את אימא, הם שורפים את הבית. מיטל מבקשת ממנה לנסות לצאת. אני לא יכולה, נוגה, עונה, הם פה, הם ישמעו אותי. תנסי לצאת מהחלון, מיטל מציעה. אני לא יכולה, אני מפחדת, הם הדליקו את כל הבית. תצאי מהחלון, מיטל מבקשת. תנסי בשקט, תפתחי את החלון ותעלי על המיטה ותצאי. נוגה עוזרת אומץ, יצאתי, היא כותבת. אני לא יודעת לאן ללכת, הם בכל מקום. אז את כל המרחק הזה את רצה? כן, מנסה תוך כדי להסתתר מכל המחבלים שהיו פה, היו המון, אז... כאילו את רואה אותם רצים בכל האזור? כן, רצים, נוסעים על אופניים שהם גנבו פה מבתים. מנסה למצוא כל דבר שיכול להסתיר אותי שלא עולה באש. ופשוט נכנסתי לפה. נכנסת ככה פנימה? כן. עד שאחרי 10 דקות ראיתי מהמדרגות פה. אחד המחבלים שיורד אליי. פה היא שולחת לנו בעצם תודות מחבל רואה אותי ומתקרב אליי. להודעות האחרונות ו... מיטל ומעיין מנסות להשיג את נוגה אבל כבר אין תשובה. בשלב הזה היא נלקחת על ידי אחד המחבלים לדשא של בית השכנים. הוא מושיב אותי שם ומסביבי משהו כמו 40-50 מחבלים עומדים במעגל. כולם עם קלצ'ניקוב מכוונים אליי. עוזקים לי את הידיים מאחורי הגב. ואת לבד? אני לבד. ואני רואה לידי גופות של אנשים שאני מכירה מהקיבוץ. ו...
ואחרי כמה דקות מכניסים אותי לרכב, מתחילים לנסוע דרך הפרצה. עד אז המון אלפים, ילדים קטנים שעוברים שם מוחאים כפיים ואומרים להם כל הכבוד, מכניסים את הידיים שלהם מהחלונות השבורים כדי למשוך לי בשיער או להרביץ לי. מה עובר בראש ברגעים כאלה? כלום. כאילו, לא הבנתי למה הם מתעכבים עם לראות בי. נוגה נלקחת לאחד מהבתים של מחבלי החמאס, שם הם מנסים לחקור אותה על משפחתה, בטוחים שהיא חיילת. בהמשך היום יעבירו אותה לבית אחר, שם תמצא את מורן סטלה ינאי שנחטפה מהמסיבה ברעים. הן מוחזקות יחד בחדר קטן, כשבכל כמה ימים מעבירים אותן לבית אחר. בלילה השני, אני ישנתי מול חלון. התעוררתי כי הייתה הפצצה, והבניין שלידינו נפל, אז החלון התנפץ עליי. אז רק לפני כמה זמן הוצאתי מהרגל זכוכית שהייתה לי כל התקופה הזאת. וכשמעבירים אתכם מבית לבית, איך מעבירים אתכם? בלילה, עם חיג'אב, מחזיקים לנו ידיים, החמאסניקים, כדי שיחשבו שאנחנו נשואים, שלא יהיה משהו חשוד. מה עושים כל היום? איך מעבירים את הזמן? הם הביאו קלפים לשחק איתם, ואני אומרת, טוב, כאילו, אני אשחק איתם ואני אעשה כל מה שהם רוצים, רק שלא יראו בי. המצבי רוח שלהם משתנים כל כך מהר, ממש פעם אחת הם שיחקו איתנו קלפים וצחקו. מילה הכי קטנה שאומרים, אז אחד החמסים יצא מהחדר, חזר עם אקדח שהוא מכוון עלינו. אפשר לדעת מה יעצבן אותם, אז צריך תמיד לרצות אותם רק ש... כל הזמן המחשבה הזו בראש? כן. ומה השיחות שמתנהלות איתם באמת? מנסים לשכנע אותנו שישראל זה שלהם, שכבשנו להם את הבית. אחד מתחיל להגיד לי, אני מורה בבית ספר יסודי, וכל מה שהוא מדבר איתנו זה על כמה שהעפנו אותם מהבית שלהם ושאנחנו לא בסדר. כעבור שבועיים הן מועברות לבית חדש. באותו היום היה משהו שונה בהתנהלות של החוטפים. הביאו לנו אוכל, והביאו יותר אוכל מבדרך כלל, וזה היה מוזר. פתאום נכנסת אישה מחופשת לערבייה, ולוקח לי כמה שניות, אני מסתכלת עליה, ואני מבינה שזאת אימא. לקח לנו זמן לזהות אחת השנייה, כי כאילו אני לא חשבתי שהיא בחיים, והיא לא חשבה שאני בחיים, אז זה לא היה כמו סיטואציה שדמיינו אפילו. זה היה מטורף. כי אני חשבתי שנשארתי לבד. פתאום מיכאיה ואני לא לבד. מהר מאוד השמחה וההקלה ששתיהן בחיים מתחלפות בפחד. החוטף הראשי בבית מספר להם שלא סתם דאג שיביאו את שירי מהבית שבו הוחזקה לבד. אחד החמאסניקים אמר שהוא אוהב אותי, שהוא רוצה להתחתן איתי, ושהוא הביא את אמא בשבילי כדי שהיא תאשר לו שנתחתן. הוא אמר שהוא זה שהתעקש על זה שיחדו בינינו, בשביל שהיא תיתן לו את האישור. הוא ממש הביא את הבת, ואמר לי, כולם השתחררו, כולם יחזרו לבית, ואת נשארת בעזה כי את התחתני איתי ואת תביא לי ילדים, ו... ואז הוא שאל אותה, מרשה לי את זה. איך היא מגיבה בסיטואציה כזו? מנסות לצחוק מזויף כדי שלא יראו לנו בראש. עד שאמא צעקה עליו, כאילו, בסוף היא התעצבנה עליו. כן. גם לא יודע איך הוא יגיב, אבל... מנסה בעדינות, עד שהיא הבינה שזה לא עזד, היא צעקה לה באיזשהו שלב. עד שהוא כנראה הבין. כשאת שומעת את העדויות של צעירות שהוחזקו לבד ומה הם עברו, זאת אומרת כאילו להבין באיזה סיטואציה אפשר היה להיות ומה... זה עבר בראש המחשבה הזו? כן. הוא הביא את הבת רק ביום ה-14. נשארתי איתו עד היום ה-50, והוא כל הזמן זורק משפטים. אמר לי, כולם משתחררים, כולם יחזרו הביתה, ואת לא, כי את נשארת לגור איתי פה ולגדל את הילדים שלי, ו... בכלל מבינים שזה מה שעוברים? לא. כאילו זה מחלחל? לא. לא. לא שם ולא עכשיו, אני... לא מצליחה להקל, להבין, כלום. מה את חושבת שאנשים פה לא מבינים? את תחושת פחד, שזה לא זה, וזה
אני הייתי 50 ימים, זה 50 ימים 24/7 עם המחשבה שאימא יש להם וכאילו יבואו לראות בי או שלא יצטרכו אותי בסוף. נגיד בלילה שאנחנו ישנות הם נועלים אותנו בחדר אז שהם יפתחו את הדלת באמצע הלילה ויראו בנו בלי שנדע. וזה עדיין מלווה אותך המחשבות האלה? כל מקום שאני מגיעה זה איפה אפשר להתחבא פה. אין ביטחון בשום מקום. אחרי 50 ימים בגיהנום, השם של שירי ונוגה הופיע ברשימה. נוגה וייס ואימה שירי וייס. ערב קודם פגשו לראשונה בעזה את חברי קיבוץ בערי שהשתחררו איתם יחד, והתחילו להבין את גודל האסון בקיבוץ. בלי לדעת האם אילה נחטף, ומה עלה בגורלן של מיטל ומעיין. פתאום החיילים אומרים לנו, נוסעים עכשיו לבית חולים, ושם תפגשו את מיטל מעיין ואת אמר, סבתא שלנו. ופתאום להבין שהם בסדר, זה הקלה מטורפת. פשוט התחבקנו והדמעות, ועד שצריכנו לדבר, ו... כן, ואז את גם צריכה להתחיל לספר להם מה קרה בקיבוץ, מה קרה במשפחה. דוד שלנו בכיתת כוננות נהרג, הבן שלו גם נרצח, ענבר בויון. גיל וענבר בויון. זה אח של אמא. איך היא באמת אמא שלכם עכשיו? קשה, קשה. מצב מאוד מורכב. איבדה בעל, איבדה אח ואחיין. ואנחנו לא מצליחים להתאבל. כל עוד יש שם חטופים, אני לא מצליחה להתחיל להתאבל אפילו על אבא שלי ועל דודים שלי ועל חברים שלי. אני חושבת על החטופים. אני כבר לא יודעת מה הם עוברים, כי הם שם כמות זמן שאני לא יכולה לדמיין אפילו. בשלב מסוים הביאו לנו חצי ליטר מים ליומיים, ואי אפשר באמת לשרוד ככה 200 ימים. זה לא הגיוני. כבר יותר מ-150 ימים עברו מאז שהן חזרו. הימים אולי מתקדמים, אבל הכל תקוע. אבא אילן עדיין שם, גם החברים והשכנים מהקיבוץ שנחטפו. ואין עסקה באופק. אנחנו כבר חצי שנה בשביל אוקטובר. ככה זה מרגיש? שאומרים לנו שלחץ צבאי יביא עסקה, ועכשיו אין לחץ צבאי ואין עסקה, אז משהו פה, אנחנו ממשיכים להעביר להם סיוע הומניטרי. כאילו צריך פה משהו, אין, נחכה עד מתי? עד מתי? שיהיו עוד 133 רונרדים? אתם חושבות על לחזור לגור חזרה בבארי? כן. כנראה שלא, אבל... כן, וכנראה שלא. כן. מה? לא יודעת, זה... מצד אחד זה הבית שלי, זה המקום שאני אמורה להרגיש בו הכי בטוחה. מצד שני... לא יודעת אם אפשר. ומתי את חושבת שתחזרי? זה הבית שלנו, בסופו של דבר, זה הבית. ביטחון ב-100%, כנראה שאני לא ארגיש פה. לא יודעת גם באיזה מקום אחר בארץ. זה הבית שלי, זה נולדתי פה, גדלתי פה. נראה לי שאני אחזור. ואימא שלכם? גם. כנראה לא תחזור. לא תחזור. בחודש הבא נוגה תתגייס לצהל. אותו גוף שלא היה שם להגן עליה ועל משפחתה באותה שבת נוראית, יהפוך עכשיו לבית. לא כל חבריה לשכבה מתגייסים, יש מי שתחושות הכעס וההפקרות עוד אוחזים בו. ונוגה, גם כשהיא כועסת, היא בעיקר רוצה לנסות לבנות מחדש. להאמין שוב שאפשר, למרות שמורכב. עכשיו היא רק צריכה שיחזירו את אבא. כדי להתחיל לקום. פתאום ביום של השחרור, לראות כל כך הרבה חיילים, על מדים של צהל ולא לפחד מהם. פתאום זו הייתה פעם הראשונה שהרגשתי בטוחה. כשאני רואה חיילים, אז זה כן משנה משהו. אבל אין כעס על הצבא? יש כעס, אבל בעיקר חוסר אמון. צריך לשקם את האמון. כן. גם כדי איכשהו לחזור לשגרה ולהיות נורמלית, ולחזור לחיים כזה. כאילו זה קרה, אי אפשר לשנות את זה.
אז בואו נסיים את זה הכי טוב שאפשר בלהחזיר אותם ולהתאבל על כל מי שאני אוהבת שלא חסר.